אם אני אצליח שאת קליק קלי, אנשים גם מתלוננים שהם לא רואים את המצגת טוב, אז אהלן, שלא, או, מעולה. נצטרך עוד הרבה משירותי ההקלקות האלה. אז תודה רבה רבה שהצטרפתם אלינו הערב. זה רגע מאוד מאוד משמח. אומרים כאן שרואים רק רבע מסך, אבל חלק מתלוננים שאומרים שכן, אז טוב, סורי, זה כנראה סטאפים מקומיים. אז מה זה בעצם ארגון האופן הזה, הסדנה לידע ציבורי? הסדנה לידע ציבורי היא עמותה, אנחנו קיימים למעלה מעשור, ומה שאנחנו עושים זה בעצם לקחת מידע ממשלתי ולהפוך אותו לידע ציבורי, לשינוי חברתי לטובה. שתי מידע שאני אומרת את זה, זה קצת מצחיק אותי, כי זה נשמע כזה כמו משהו של יפה נפש עם יותר מדי זמן פנוי, אבל בפועל, במהלך העשור שהסדנה קיימת, העמדנו לא מעט פרויקטים שלפחות לשיטתנו עשו את השינוי. אחד הראשונים שבהם, השני שבהם למען האמת, היה מפתח התקציב, נועם, אם אתה יכול להקליק לי, אז נעים מאוד, תכירו. פה. לא? היי? למה? לא? לא, אין משהו באמצע. אין משהו באמצע, אוקיי. אז היה שם תקציב המדינה, שזה הספר הכי חשוב שאף אחד מאיתנו בחיים לא יקרא, ואם תיכנסו לאתר מפתח התקציב, תוכלו אתם לקרוא את תקציב המדינה, וגם לשאול שאלות ולשחק עם UX ולמצוא כל מיני תשובות, לא רק אתם, עושים בו שימוש, עשרות אלפי גולשים בחודש, לא מעט מהם אנשי ממשל, חוקרים, קובעי מדיניות, ואנשים שמבצעים אותה. יש לנו עוד מנעד די רחב של פרויקטים, בנושאים כמו פעילות הכנסת, משבר האקלים, כספי פנסיה וכו' וכו'. ואחד הפרויקטים שאנחנו הכי גאים בו, הולך להציג היום, זה פרויקט תחבורה ציבורית פתוחה. מה זה בעצם פרויקט תחבורה ציבורית פתוחה? בענק. בעיקרון, על פי חוק, כל אוטובוס שנוסע ברחבי מדינת ישראל, סוחב עליו מכשיר GPS, שמשדר בזמן אמיתי את המיקום שלו למחשב מרכזי במשרד התחבורה. עכשיו, עברנו דרך מאוד מאוד ארוכה עם הנתונים האלה. זאת אומרת, בהתחלה בעצם המחשב הופעל עבור המשרד על ידי איזשהו קבלן חיצוני, וה-API היחידי שהוא נתן היה לשלוטים האלקטרונים האלה שאתם מתירים בתחנות, שאומרים לך שאוטובוס הגיע עוד 5, 3, 4 דקות, שקר כלשהו. ובעצם מה שאנחנו עשינו זה להיכנס ברברס אנג'ינירינג דרך ה-API הזה, ולייצר משם את מפת הזמן אמת של האוטובוסים בכל רגע נתון. המשרד התקדם מאוד, והיום נותנים API הרבה הרבה יותר טוב, שבעצם מאפשר לנו בכל רגע נתון לעשות בעצם שאילתה, ולהוריד קובץ של כל מיקומי האוטובוסים בכל המדינה ברגע ששאלנו. גם זה לרוב האנשים לא מאוד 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 קל לעיכול, ולכן מה שהסדנה עשתה לפני כשנתיים, זה בעצם לקחת ולהעמיד על זה API משלנו, שלוקח מתשאל אחת לדקה את אותו מחשב, ומעביד על זה ממשק שלנו שמתרגם אותו לנתונים קצת יותר נעימים לכך. להלן רייד, נסיעות, מצליב אותו עם הנתונים של התכנוי, עם ה-GTFS, את נתוני הסירי, את נתוני הזמן אמת, ונותן לכם ממש לשאול קו 5 מסוף דן לתחנה מרכזית. מתי נסע, מי נסע, למה הוא ברח לי, האם הוא נסע איפה שהוא נסע וכו'. ואני די מבאסת שלא יכולה לראות את השקפים, אבל זה כבר משהו שנעשה מאוד מאוד פרקטי. למשל, אני אלשין ששי, שתדבר איתכם גם כן, תפסה איתו מחבלים. שזה סיפור שתצטרכו לבוא למפגש פיתוח ולשאול אותה בדיוק על הפרטים. אבל זה בעצם לגמרי התחיל להיות כלי עבודה. אממה, לא כולם מתכנתים, לא לכולם יש סבלנות, ולא כולם עכשיו יכולים להתחיל לייצר שילים פרוטה ל-API. ולכן בעצם מה שהולכים להציג היום, מה שהצוות עושה בשנה ומשהו האחרונה, זה בעצם להעמיד פרונט-אנד, בעצם להעמיד עוד איזשהו ממשק תיווך, שירחיב את השימוש בידע הזה, ובעצם יביא את השינוי החברתי שאנחנו כל כך מייחלים לו, שסוף סוף אני אצליח לתפוס אוטובוס בחזרה מהמילואים. אז חפרתי, והכי כדאי שהצוות ידברו בעד עצמם. אז תודה רבה, המון תודה, וזהו, אז אני מתרגש. בואו ונתחיל לדבר רגע על מה שיש לנו בעצם בתוך המערכת הזאת של...